טלפנו לדוד, ישר שמענו את החמימות בקול שלו. נפגשנו עם דוד והיה מאוד נעים ונתן הרגשה טובה לשמוע ממנו על דיני הברית. זה הבן הראשון שלנו, וזו פעם ראשונה ששמענו לעומק על המהות של התהליך, על המשמעות שלו. נראה לי שאת בכית בברית, אז... הברית הייתה אירוע מאוד מאוד מרגש, אנשים מאוד התרגשו ממנו, עשה את זה בצורה מאוד מכובדת, נעימה, הוא הקסים את האנשים. אנשים ממש התלהבו ואמרו שזה היה מדהים. הוא נכנס והרים את האירוע, הוא הקפיץ את זה, עשה פה באמת הרגשה טובה. שגית גם הייתה בברית, היא הגיעה עם דוד, וזה היה מאוד נעים לראות אישה שככה אומרת לך לאט לאט, ואל תדאגי, ויהיה בסדר. ולמחרת הוא הגיע גם לבדוק את הילד וראה אותו, ונתן לנו תחושה מאוד מאוד טובה. אפילו בגלל שזה ילד ראשון לא ידענו אפילו איך להרכיב את האמבטיה. והוא פשוט בא ועזר לנו להרכיב את האמבטיה, פשוט עזר לנו לקלח את הילד. זה היה פשוט חוויה, ואנחנו מעבר לטקס עצמו, פשוט התאהבנו בו ובמשפחה שלו.